Morning, Boker Tov, Yerobon Pangap Smida. Shonen Oshipro Tegu Sara, Oshipro Israel Sara. But I'll speak in Hebrew, so whoever needs the translation, please take the translation. חברת עסקר וקבוצת IMC המייצרות כלי חיתוך לתעשיית המתכת ומוצרי מתכת קשה מעורבת בשוק הקוריאני מאז שנות ה-80. ב-1998, במשבר הכלכלי בקוריאה, רכשה עסקר את חברת קוריאה טנקסטן, שהייתה כבר אז היצרן הגדול ביותר של כלי החיתוך ומוצרי מתכת קשה בקוריאה. שינינו את שם החברה לטגוטק. קוריאה הדרומית שאינה מעצמה תעשייתית, ובמיוחד בייצור מכוניות, אוניות ופלדה, היוותה אתגר שיווקי לקבוצה בחדירה במזרח הרחוק. באשר אליי, הגעתי לקוריאה אחרי 3 שנות ניהול חברת עסקר בברזיל, חייתי בקוריאה וניהלתי את חברת טגוטק מ-2001 ועד שנה שעברה. בתקופה הזאת, גדל מחזור המחירות של החברה בצורה משמעותית ביותר, והיא נהפכה לאחד היצרנים המובילים בתעשייה שלנו בדרום מזרח אסיה. הייתה למנהיגת השוק המקומי המתועס עם פריסה ביותר מ-40 מדינות תעשייתיות ברחבי העולם. כמובן שעברנו גם את המשבר ב-2009 והניסיון שאני מדבר עליו, כולל את ההצלחות אבל גם את הקשיים. ומדוע להשקיע בקוריאה? קוריאה מדינה מודרנית ומתועסת עם מציאות ומודעות להייטק, שתדמיתם של יונדאי, סמסונג ואלג'י ורבים אחרים מלווים אותה ברחבי העולם וילוו גם את מוצריכם אם תייצרו בקוריאה. קשרי מסחר נרחבים לקוריאה, למשל עם סין, הסכמי סחר חופשי חשובים ביותר עם שווקים כמו אירופה וארצות הברית, היעילות התעשייתית גבוהה במיוחד בקוריאה, וישנה משמעת ארגונית וטכנית רצינית ביותר. משאבי אנוש איכותיים ובכמות מאוד גדולה. רק בטגו יש 70,000 בוגרי אוניברסיטה מדי שנה. ובנוסף לזה, יש גם חינוך לתעשייה, מה שלנו כל כך חסר. יש שוק מקומי גדול, קרוב ל-50 מיליון נפש. ואם אנחנו רוצים לתפוס שם נתח שוק בשוק הזה, המיזם שאתם מתכננים, החיבור שאתם מתכננים, חייבים לייצר בקוריאה. לקוריאה ולממשלת קוריאה יש ידע רב בהתאוששות ממשברים כלכליים, וגם ב-1998 וגם ב-2009, קוריאה הייתה אחת המדינות הראשונות שהתאוששו מן המשבר. ולבסוף, זכויות קניין רוחני מוסדרים בחוק. זאת שאלה שבדרך כלל מופיעה. אני אדבר על הדברים היותר פשוטים, לא בלבל הגבוה ששמענו קודם, אלא הדברים הבסיסיים שלנו כשאנחנו עושים עסקים עם קוריאנים. הפרזנטציה האישית קודם כל, כרטיס ביקור בשתי שפות, קוריאנית ואנגלית, רצוי מאוד, עם תיאור המשרה שלך או שלך, תיאור התפקיד, שם התפקיד. לפני כל פגישה שאנחנו עושים עם קוריאנים, יש לשלוח להם קורות חיים בקצרה. ובפגישה רצוי להבחן מי הבכיר ביותר ולהפנות אליו את דברינו. וכרגע קצת כללי התנהגות. ראשית, דיוק בזמן, חשוב ביותר בקוריאה. לבוש עסקי פורמלי, קידה קלה, זה הדדי, לחיצת יד, להימנע מלהישיר מבט, זמן ממושך, ורצוי גם ללמוד מספר מילים בקוריאנית, כמו שלום, כמו תודה. קבל את ההצעה של המארח שלך לתיאום סידורים. הראה סימני כבוד לגיל ולמשרה של המארח, כי לקוריאנים יש קוד מיוחד לזה ביניהם, הכולל סגנון דיבור שונה אפילו. הימנע מטפיחות על השכם, צ'פחות, כמו שאנחנו רגילים בארץ. דבר בעוצמת קול בינונית, ודא את הבנת האנגלית שלך ושלהם,
ורצוי לזכור מתורגמן בשלבים הראשונים של מסע ומתן. התיישב במקום שבו, שאליו מורים לך, לך בכיוון שמורים לך, אל תפנה בשמות פרטיים למערכים שלך, השתמש אך ורק בשם המשפחה, מיסטר קים, מיסטר פארק, ואפילו שים לב להרגלי הארוחות שלהם. הקוריאנים אוכלים מוקדם צהריים ומוקדם ארוחת ערב. וזכור, פנייה לפגישה עם נשיא חברה בקוריאה איננה מבטיחה כלל מציאת צינור תקשורת לקידום עסקיך. עדיף לשאת ולתת עם העוזרים המקצועיים וסמוך על כך שהנשיא יהיה מדווח ויצטרף בשלבים האחרונים. בישיבות קיימת ריכוזיות ושליטה אצל הגבוה בדרגה ואין כמעט שאלות ותשובות. ואם אתה רוצה לדבר או לשמוע את חוות דעתו של הקוריאני באותה ישיבה, פנה אליו ישירות. שאל אותו, עם שמו, מה דעתך, מה אתה חושב על זה או על זה? אל תצפה שיתנדב לענות. זה עניין של כבוד בתוך קבוצה. ותמיד יינתן כבוד למבוגר ביותר או הבכיר ביותר. לישיבות בין מחלקתיות או בין חברות אפילו, יש לשלוח מקבילים בדרגה ליצירת איזון בהיררכיה. שים לב לעניין הבחירות, סניוריטי וכיבודה, גם בשפה, מיסטר, מיסיס, מיס. קידה הינה דבר מקובל ואף הכרחית בין הקוריאנים, בעת פגישה ובעת היפרדות, וזאת כאקט חינוכי של כבוד להורים, למבוגרים, לבכיר. בחברה הקוריאנית, כישורי התרגום מקוריאנית לאנגלית וחזרה לקוריאנית אצל המתורגמנים המקצועיים טובים מאוד. הם לומדים בחול בדרך כלל, הם למדו היטב את השפה האנגלית בבית הספר ובאוניברסיטאות. הם קוראים וכותבים מצוין, אבל לעתים מתקשים בדיבור מחוסר תרגול וצניעות. קיים שימוש נרחב באפליקציה מקוריאנית, העברה מקוריאנית ישירה לאנגלית, לדוגמה, שימוש תדיר ב-maybe. כשאתם שואלים איזושהי שאלה והתשובה היא כן, הרבה פעמים הקוריאני יגיד maybe. יש גם תשובה של לא למצב של כן. גם כאן אתם צריכים לברר. לדוגמה, אתה שואל, אתה לא חושב שצריך לעצור? התשובה אצלם היא כן, ואצלנו היא לא. וישנו הביטוי I'm sorry, הינו תשובה מאוד פופולרית לשאלה ובעיקר לטענות על כישלון בביצוע משימה. הבעיה שזה גם ביטוי שמחליף את מתן הסיבה. הוא מגיע מבסיס תרבותי של חוסר רצון לבשר בשורות רעות וחרטה. ודאי הבנת מספרים עליהם אינך משוחח. למשל, כשקוריאני או אתה אומרים 15, שאל האם זה 1 and 5 או 5 and 0. בתחום משאבי האנוש, דאג למיון וקליטת עובדים בהתאם לסטנדרטים הנהוגים בארגון שלך, כאן בארץ, אבל התאם לחוקי העבודה וכללי התרבות הקוריאנים. תכנן ויישם מבנה ארגוני והיררכיה כמקובל בתעשייה המקומית הקוריאנית, תוך כדי דאגה למטרות העסקיות שלך. באשר לאחריות ובעיקר לדיווח, אל תמתין לדיווח, קרא למדווח. דאג לתקשורת מתמשכת עם הגורמים האחראים להשגת המטרות שהצבת לארגון. בדרך כלל ישנה רמת נאמנות גבוהה מאוד למקום העבודה. הקוריאנים עובדים שנים רבות במפעלים ובחברות. אבל יש גם עזיבות לפעמים. עזיבת עובד נקראת retirement, מה שאצלנו זה לצאת לגמלאות. אצלם זה פשוט לעזוב. צריך להבין גם את זה. העובד עוזב תוך מספר ימים שהוא כבר מצא עבודה וההתפטרות היא סופית. לא ניתן לשנות את דעתו. ובדרך כלל שתשאל אותו מדוע הוא עוזב ויגיד, I'm sorry. בדרך כלל אין סימנים מוקדמים לעזיבה ועל המנהל הישיר להיות מאוד ערני. דרושה שימת לב ליישום ניהול יעיל ומעודד, תמוך ביוזמת העובד הקוריאני ודאג לפיתוח הקריירה שלו. הראה ויז'ן לקידום העובד, ולא, הוא יזוז מהר מאוד לאחת החברות הגדולות, וזה לא יהיה בגלל השכר, ולא יהיה לך למי להתלונן.
למרות זאת, התאם את רמת השכר בארגון שלך לרמה של ארגונים מקומיים דומים למניעת תחלופה. זכור את הצורך במבנה ארגוני היררכי ששורשיו בתרבות הצבאית שהגיעה לתעשייה. העובד הקוריאני וכן החברה הקוריאנית רגילים למבנה זה, ובדרך כלל מבנה שטוח מפריע להם. בעת מינוי נשיא ראשון לחברה, התחשב בצורך ובתפקודים החשובים לך, מועמד מקומי או אזרח זר, בהתאמה לצורכי החברה שלך. בדרך כלל בתעשייה הקוריאנית, הנשיא מתפקד ברמה האסטרטגית ולא יומיומית. באשר לוועדי עובדים, פחות מ-15% מכוח העבודה בקוריאה מאוגד בוועדים. ישנם שני ארגוני עובדים, וכן יש ארגונים בכל עיר, והוועד באותה חברה או באותה מפעל שייכים לארגון בעיר. ההסכם הקיבוצי נפתח אחת לשנתיים, והסכם השכר אחת לשנה. מזה כשנתיים ניתן להקים ועדים סקטוריאליים באותה חברה, באותו מפעל, כמובן שזה גורם לריבוי ועדים, ובכלל, מומלץ לשתף או להטיל את מסע ומתן עם הוועד על נציגי הנהלה המקומיים, לקיצור הזמן על ידי גישור הפערים התרבותיים. ובעיקר, וזה הכי חשוב, מומלץ מאוד להנהלות למנוע סכסוכי עבודה על ידי שימת לב לפיתוח ושיפור תנאי העבודה והצד הסוציאלי אצל העובדים. אלה נושאים רגישים בקוריאה ונשענים על בסיס וניסיון היסטורי משנות ה-50, ה-60 ואף ה-70, ויש להם עדיין מקום בזיכרון הקולקטיבי. ועוד קצת על התרבות. בתיאום ביקורים ומפגשים, זכור, חוץ מפסח, ראש השנה ויום כיפור אצלנו, קיימים גם חגים אצל הקוריאנים. דאג לתאם את ביקוריך מחוץ לימי החגים החשובים, שהם צ'וסו, סולל, יום הולדת לבודה. כ-20 מיליון קוריאנים נוסעים למשפחותיהם בחגים. אל תקבעו פגישות בתקופה הזאת. ופרט קטן אחר, הצחוק הקוריאני איננו מעיד דווקא על דבר מצחיק או מענה שמדברים עליו. הוא יופיע גם בעת מבוכה, בעת תסכול או אפילו כעס. יהיה רגיש לזה. בעת מסע ומתן, המנע מהצעות שעלולות לגרום ללוס פייס, מצב שבתרבות האסייתית נחשב לאלבון, וקשה יהיה מאוד לחזור לשאת ולתת עם אותו אדם, אותו גוף. ההתקשרויות החוזיות מומלץ לבצע עם עורכי דין מקומיים, או לפחות לאשרר אותם איתם. אין עדיין סניפי משרדי עורכי דין, לפחות כשאני עזבתי את קוריאה, משרדי עריכת דין ממדינות אחרות בקוריאה, ולכן מצע לך ייצוג משפטי בצעדים הראשונים לסגירת העסקה. הסביבה העסקית הקוריאנית יציבה מאוד וחוקים אינם משתדים חדשות לבקרים. יחד עם זאת, מומלץ שתוכניות עסקיות יהיו בנויות על מרווחים הגיוניים המאפשרים שינויים בשוק שלך וכן תנודות שער המגיעות מדי פעם באזור. באשר לנציגות המקומית, לא אוכל להדגיש מספיק את הנושא הזה. יש להימנע מגישת הקאובוי שהגיע עכשיו לעשות סדר בקוריאה וללמד את הקוריאנים דבר או שניים על טכנולוגיה, מסחר וניהול. הימנע גם מביקורת והצעות ייעול על עסקי המארחים או השותפים, גם אם תישאל על כך. מנה נציג מקומי, דובר אנגלית, זמני או קבוע, והוא זה שיעביר לך את התוכן, הרגשות והבנת המארחים או השותפים. הבדלי התרבויות, ההרגלים והחינוך כל כך גדולים בינינו, שאתה חייב את זה לעצמך וגם לשותפים שלך. ולסיכום, קוריאה הדרומית הינה יעד חשוב לביצוע עסקים בדרום מזרח אסיה שכלכלתה צומחת. השקעה במפעלים, בחברות, במיזמים, ג'וינט ונצ'ר, ראויה לעיון אכן. ממשלת קוריאה מעריכה השקעות ומשקיעים, ראה ביקורת נפרדת לנושאי דרכון, לנושאי ויזה של משקיעים, ואף מתגמלת עסקים בתנאי מיסוי. הממשלה ונשיאה מעודדים מדי שנה גם באופן סמלי את החברות המצליחות על ידי מתן פרסים, על ייצוא, גידול עסקי, תרומה לכלכלה הקוריאנית וכדומה.
הסביבה העסקית, השוק שלה ושל שכנותיה, העושר במשאבי אנוש, וכתוצאה ממערכת חינוך וערכים מיוחדת, הקדמה, שלטון החוק והדמוקרטיה, הסוררים בדרום קוריאה, אינם תשתיות חשובות ביותר להצלחה עסקית. בהצלחה לכולכם, תודה רבה, קמסה עמנידה.